היי, זאת אני, נועה, או לפחות אלו הידיים שלי. המצלמה פשוט נמצאת כרגע בתנוחה כזאת שקצת קשה להזיז אותה, אבל אלה הידיים שלי, אתם שומעים רק את הקול שלי. ביקשו ממני לעשות טיוטוריאל על לקים ועל ציפורניים, אז החלטתי לעשות היום משהו קצר. אלה הציפורניים שלי במצבם הטבעי, כאשר אלה ציפורניים שרואות הרבה הרבה לק אדום ושחור. וכבר לא שייפתי את פני הציפורן במשך כחודשיים, כך שהן קצת צהובות. בשבוע הבא אני מתכוונת לשייף את פני הציפורן ואז הן יהיו לבנות מאוד. מה שאני משתמשת, הסרתי את הלק היום ואז עבדתי עם המוצר הזה, הנה, של אלסנדרו, שכל מי שמגיע לגרמניה או לאירופה אני ממליצה לה לקנות אותו. זה מוצר כזה, עם טיפ כזה, רואים? הנה, ברגע שמסובבים למעלה את הצ'ופצ'יק, לא יודעת איך לקרוא לזה, יוצא חומר מפה והוא מרכך את הציפורניים. עובדים עם זה בצורה כזאת, עובדים עם זה בצורה כזאת על הציפורן, וזה פשוט מסיר את האור, זה דוחף אחורה את האור שנמצא בדרך כלל ממש ממש, זה דוחף את האור שנמצא בדרך כלל ממש ממש על פני הציפורן. כאן. את זה עשיתי קודם, כי אחרי זה צריך לשטוף ידיים, ומה שאני עוד עובדת איתו בשגרה זה העת הזה, גם של חברת אלסנדרו, ומה שאני עושה איתו זה פשוט עוברת על האור מסביב לציפורניים. אני לא עושה את זה עכשיו כי זה קצת שומני ואני לא רוצה ללכלך את הציפורניים, בערך פעם ביום, זה מרכך את האור. עכשיו, היום בגלל שעדיין קצת קיצי, אני אשמח להשתמש בלק קיצי בהתאם. זה הלק שלבשתי בטיוטוריאלס הקודמים שעשיתי, הוא של אסי והוא נקרא ג'לי אפל. לעומת זאת, הלק שאני אנסה להשתמש בו היום הוא הלק הזה בשם One of a Kind, גם של אסי, הוא מאחת הקולקציות האחרונות שלהם, שתראו את ההבדל בין שני הלקים. זה קצת יותר בהיר ויותר, הייתי אומרת, פרדרד, יותר לכיוון הקורל. זה לק חדש שלי, כלומר הוא לא מאוד חדש אצלי, אבל אני עדיין לא השתמשתי בו, כך שאני לא יודעת מה תהיה התוצאה, אני לא יודעת איך תהיה המריחה, אני אהיה מופתעת בדיוק כמוכן היום לראות איך זה עובד. זהו, אני משתמשת בבסיס של אסי, First Base Base Coat, כאשר הכוונה שלי, לדעתי הוא קצת אולי מציב לי את הציפורניים, הכוונה שלי זה לעבור לנסות את ה... בסיס של סק ויט, נדמה לי שמבטאים איזה סיישה ויט או משהו כזה, אני לא זוכרת. יש להם גם, זה היה מייבש, יש גם לחברה הזאת גם בסיס ואני מתכוונת לקנות אותו. זהו, אז בואו נתחיל. קצת לפני שאני מתחילה, אני פשוט עוברת את כל הציפורניים בצורה מהירה כזאת, קצת דוחפת את האור אחורה. זה לוקח בדיוק שנייה. זהו, לוקחת את הבסיס, את ה-first base base coat, ומתחילה למרוח. בואו נראה אם מצליחים לראות את זה בכלל. אותו אני מורחת ככה די, אותו אפשר למרוח די בקלילות, כי הוא בעצם, אני משתדלת מאוד לא להגיע לאור סביב הציפורניים, כי זה בכל זאת מייבש אותו, את האור, אבל אין צורך בדיוק היסטרי בקטע הזה. הנה, פה הספיק לי אפילו לשתי ציפורניים כמות אחת. זהו, יש לי בסיס על כל 10 האצבעות. עוד דבר חשוב, אני כשאני מורחת לקים אני תמיד לוקחת איזושהי פיסת נייר, זה השולחן, אני תמיד לוקחת איזושהי פיסת נייר ומורחת עליה. הכתמים של הלק פשוט, זה נשמע בייסיק, אבל יש אולי בנות שלא יודעות, הכתמים של הלק כמו אלה לא יורדים מהשולחן, אלה עם הציטון, כך שאני תמיד משתמשת בנייר. הבטחתי לעצמי להפסיק להגיד הם, ועדיין אני אומרת.
אני מחכה שזה יתייבש קצת. איך יודעים שזה יתייבש? א', רואים שהברק המבריק פה, שעדיין קיים קצת, נעלם. ודבר שני, אפשר קצת עם הלשון, לעבור על הציפורניים, ואז אם לא מרגישים שום טעמר, זה אומר שזה די יתייבש. טוב, חזרתי, הבסיס די יבש. פה קצת דווקא נמרח על האור מסביב, אבל לא נורא, זה רק הבסיס. דבר מאוד חשוב כשמתחילים לשים לק, שכחתי להגיד קודם, זה לדאוג שהציפורניים יהיו יבשות, בלי שום קרמים, בלי כלום, פשוט לשטוף אותם כמה דקות קודם עם טוב עם סבון ולחכות לייבוש מלא. אפשר גם לעבור עם הצד המבריק של הפינצטה התלת שלבית, לא נדבר על זה היום. הנה הלק שלי. עכשיו, אני הייתי רוצה גם שתראו איך אני יודעת כמה להוציא, כי זה הטריק. ברגע שיודעים כמה להוציא, זאת חצי תורה. כשאני מוציאה, אני לוקחת בצורה כזאת, וכאן מורידה טיפה, ועובדת עם הצד הזה. כלומר, ככה, טיפה פה מורידה, מהבסיס, ומה שנשאר מורחת על הציפורן. אז בואו נתחיל, נראה איך זה עובד, עד כמה המצלמה גם רואה את זה. אני מתחילה מהאמצע, ואז עוברת לצדדים, לא משתדלת מאוד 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 שלא לגעת בבסיס הציפורן, אלא נעצרת ממש מילימטר ליד. טוב, זו הפעם הראשונה שאני משתמשת בלק הזה, ואני יכולה לומר בוודאות שיחסית ללקים של אסי הוא די סמיך. כלומר, עם לקים של אסי בדרך כלל לא מקבלים כל כך הרבה צבע במריחה הראשונה. הנה, ממש בלי להגיע לאור. צריך סבלנות וצריך יד יציבה. עכשיו, רובכן ימניות, כך שאני מאמינה שמה שאני עושה כרגע על יד ימין שלי, עם יד שמאל, נראה לכם כמו איזה פלא שביעי של העולם. אני אישית מסתדרת עם שתי הידיים. הנה, רואות? ממש אני משתדלת שלא להגיע לקצה, לא מגיעה לאור. אם מגיעים לאור, לא סוף העולם, מה שאפשר לעשות זה פעולה מאוד מאוד פשוטה, ככה, קצת, ממש צמוד לאור, ולהוציא את זה. אין אורחת כמות גדולה, כמובן שלא. מאוד חשוב להוציא את הכמות הנכונה, אני אשתדל להראות לכם שוב, ככה, ואת מה שנשפך פה ראשון, להחזיר לבקבוק. אגב, אם נמרח לק ממש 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 על האור, זה קורה בדרך כלל כשיש ציפורניים מאוד מאוד קצרות, אז עכשיו כאילו מגיעים כבר לאור וזה נמרח על האור. דווקא בקטע הזה אין מה להיאבק בלק, כי הוא יורד אחרי איזה יום בערך. עכשיו, אני פשוט לא מגיעים לאור. זה הטריק הכי חשוב, זה גם עוזר מאוד בעשרה אחרי זה, זה גם עוזר במראה, זה גם עוזר שכלום לא ימרח. כמובן שזה עניין של ניסיון. עכשיו היד השנייה, שתראו שאני יודעת לעבוד עם שתי הידיים, אז הזווית קצת לא נוחה לי בגלל המצלמה.